במקורותינו שרוצות להכחידנו. על כך נאמר במקורותינו שרוצות להכחידנו. באותו יום, שמחת תורה, 7 באוקטובר, חיי. ולכן אני אומר בשם יקירנו, איננו מרפים מן המשימה הקדושה להחזיר את כל חטופינו הביתה. גם הטבח הנורא ביישובי הדרום, נפתח פרק חדש במאבק המתמשך שלנו נגד מפלצות הטרור. איננו מרפים מן המשימה הקדושה להחזיר את כל חטופינו הביתה גם בשעות אלה. אנחנו נוסיף להילחם כדי להשמיד את החמאס ונמשיך לפעול בכל דרך להשיב את כלל החטופים והחטופות, החיים והחללים כאחד. איננו מרפים מן המשימה הקדושה להחזיר את כל חטופינו הביתה. לכן אני אומר בשם יקירנו, נוסיף חיים. לפני למעלה משנה וחצי, ביום הטבח הנורא ביישובי הדרום, נפתח